צהריים טובים רבותיי, אנחנו פותחים היום בדיני בישול סימן שי"ח. לפני שייכנס לסעיף א', הוא סעיף מרכזי ביותר, רק נזכיר שני דברים קצרים שהמשנה ברורה מזכיר בתחילת הסימן, וזה חשוב להזכיר אותם אם כי הם לא נזכרו בשולחן ערוך. הדבר הראשון הוא כללו הגדול של הרמב״ם. הרמב״ם אמר לנו כלל גדול, דע לך, מה נקרא בישול? אומר לנו הרמב״ם, כללו של דבר, פרק ט' מלכות שבת, כל שהוא מרפא את הקשה, או שהוא מקשה את הרפוי, הרי זה בכלל בישול. מה זה כולל הדבר הזה? אז זה כולל מאכלים שרוצים להקשות אותם על ידי בישול, כן? למשל עיסה, שאתה אופה אותה, אז היא הייתה רכה ועכשיו היא קשה, היא לחם. זה כולל דברים שהם קשים ואתה רוצה להרפות אותם, בשר שאתה מבשל אותו כדי לרכך אותו. זה כולל מתכות שאתה רוצה לרכך אותם כדי לתת להם צורה מסוימת. זה כולל עצים שאתה רוצה להקשות אותם על ידי האור. כללו של דבר, אדם משתמש באש להרפות או להקשות למטרה מסוימת, כמובן. זה כלל גדול אחד בבישול. כלל שני בבישול שהוא חשוב, ובעזרת השם נדון בזה באריכות יותר בסעיף ט', זה שכשאנחנו מדברים על בישול ועל שיעור הבישול, כמה צריך לבשל, אז השיעור של בישול הוא כגורגרת. אומר לנו הרמב״ם, דע לך, אם בן אדם לקח בשר וצלה אותו על האש, אז מהרגע שנצלה צליה כל צורכה בשיעור כגורגרת, גם אם זה בשניים או שלושה מקומות, הרי זה מתחייב. אבל זה דווקא כשהוא צלה צליה כל צורכה. אבל אם הוא צלה רק כמאכל בן דורסאי, אז במקרה זה אני צריך שיהיה צלוי כמאכל בן דורסאי מכל המקומות. פשוט הסיבה היא כזאת, כשאני מדבר על כמאכל בן דורסאי, מאכל בן דורסאי זה דבר שנאכל על ידי אדם, אבל בן אדם לא אוכל פרוסה וחותך אותה באמצע כדי לאכול על ידי אדם. לכן כשאנחנו מדברים על מאכל בן דורסאי, צריך שיהיה כל המאכל כמאכל בן דורסאי. בעזרת השם נדון בזה בסעיף ט' בהקשר לשאלה האם יש בכלל מושג כזה של בישול כדי קליפה לעניין הלכות שבת. עד כאן הקדמה כללית לגבי דיני בישול, ועכשיו אנחנו נכנסים בסעיף א' מסימן שני י"ח. סעיף א' עוסק בדין מי שבישל בשבת באיסור, כן? לא בהיתר, לא בצורך חולה, אלא הוא בישל באיסור, מה דין התבשיל. אז קודם כל נזכיר את סוגיית הגמרא, את העקרונות, ואז ניכנס לפרטים. הסוגיה המרכזית נמצאת בחולין דף ט"ו. אנחנו מוצאים שם מחלוקת בין רבי מאיר, רבי יהודה ורבי יוחנן הסנדלר. רבי מאיר אומר שהמבשל בשבת בשוגג יאכל, במזיד לא יאכל עד מוצאי שבת. רבי יהודה אומר בשוגג יאכל למוצאי שבת, במזיד לא יאכל עולמית, ואחרים אוכלים למוצאי שבת. רבי יוחנן הסנדלר אומר שבשוגג לא יאכל עולמית ולאחרים מותר למוצאי שבת, במזיד בין ובין אחרים אסור עולמית. אז קודם כל נזכיר דבר חשוב, הגמרא בכתובות דף ל"ד אומרת לנו, דע לך, מה יסוד המחלוקת בין רבי מאיר ורבי יהודה מצד אחד ורבי יוחנן הסנדלר בצד השני? אז מה יסוד המחלוקת? רבי יוחנן הסנדלר סובר שמעשה שבת זה אסור מן התורה, דכתיב קודשי, נכון? כמו מה קודש אסור באכילה אף שהמעשה של שבת אסור באכילה, ורבי מאיר ורבי יהודה סוברים קודשי היא קודש ואין מעשה הקודש, ולכן לרבי מאיר ולרבי יהודה דין אכילת מעשה שבת שנעשה באיסור הוא דין דרבנן, הוא קנס, זה לא דין תורה, דווקא מינה כמובן לספקות. זה נקודה ראשונה שחשוב להזכיר אותה. נקודה שנייה שצריכים להזכיר אותה זה דברי התוספות. תוספות בכתובות דף ל"ד הם דנים בפרוטרוט במחלוקת רבי מאיר ורבי יהודה ורבי יוחנן בסנדלר, ואומרים לנו כלל גדול, דע לך, מה שהוא מזיד לרבי מאיר הוא שוגג לרבי יהודה,
משהו מזיד לרבי יהודה, הוא שוגג לרבי יוחנן הסנדלר. מוכיחים את זה מהסוגיות. מה נפקא מינה? נפקא מינה היא, מה שאמר רבי מאיר בשוגג יאכל, במזיד לא יאכל, מה הכוונה במזיד לא יאכל עד למוצאי שבת? מה הכוונה? לא יאכל הוא וגם לא אחרים. מה שאומר רבי יהודה בשוגג לא יאכל עד למוצאי שבת, מה הכוונה? לא הוא ולא אחרים. לא הוא ולא אחרים. במזיד לא יאכל עולמית, הכוונה הוא. אבל אחרים יכולים לאכול במזיד למוצאי שבת, או באוכלן הסנדלר, מה שהזכר. עד כאן סוגיית הגמרא. עכשיו, כמובן, אנחנו צריכים להבין מה טעם המחלוקת בין רבי מאיר ורבי יהודה. אנחנו נתעסק בזה בעזרת השם עוד מעט. אבל צריכים להבין במה נחלקו, ומה הטעם, הוא אסר על מוצאי שבת, הוא אסר לו, כל הדברים האלה, למה? במה נחלקו? אבל לפני שניכנס ובמה נחלקו, מה פסיקת ההלכה? מה פסיקת ההלכה בדבר הזה? אז יש לנו את הסוגיה בחולין בדת עדיו, רבי מאיר, רבי יהודה, בסוגיה מה כתוב? שרב רב היה פוסק כמו רבי מאיר, אבל כשהוא היה דורש בבית הכנסת המרכזי בערב פסח, אז הוא היה אומר כרבי יהודה, ולמה? כי בבית כנסת המרכזי בערב פסח באים כולם, ויש גם שם מהארצות, לא רוצים להרגיל אותם בזלזול בהלכות שבת. אז בפשטות, רב פסק הלכה כרבי מאיר. השאלה, האם הלכה כרבי מאיר? כן. האם הלכה כרב? כן? האם פוסקים כרב? אז, רוב הראשונים, לא כל רוב הראשונים, אבל הרבה ראשונים, נגיד הגאונים, הרמב״ם, הריף, הראש, כן? אז הם פסקו כמו מי? הראש מחלוקת לגבי הראש. בסדר, נכון, לגבי הראש יש מחלוקת, אבל הם פסקו בפשטות הרבה ראשונים, נגיד הגאונים והרמב״ם בצורה מאוד ברורה, הם פסקו כרבי יהודה. עכשיו, למה פסקו כרבי יהודה? פשטות, אז יש לנו גמרא בעירובין. הגמרא בעירובין דף מ"ו אומרת לנו, רבי מאיר ורבי יהודה, הלכה כרבי יהודה. הרגע, בסדר גמור, אבל בסוגיה בחולין ט"ו כתוב שרב היה פוסק כמו רבי מאיר. איך מסתדרים עם הסוגיה הזאת? אומר לנו הר"ן, אין קושיה, הרב הוא לא סובר את הכלל שבעירובין דף מ"ו, הוא לא סובר שהלכה כרבי מאיר, שרבי מאיר ורבי יהודה הלכה כרבי יהודה, אבל לכן הוא פסק כמו רבי מאיר, אבל אנחנו פוסקים כמו הכלל הזה, ולכן אנחנו פוסקים הלכה כרבי יהודה. כן, הרי"ף מנמק שבגלל שהלכה בין רבינה ורבחה הלכה כרבי יהודה, ולא בגלל הגמרא בעירובין. לא הבנתי מה אתה מבין בסוגיה שרבינה ורבחה נחלקו בדף רבי יהודה. בסדר, אז זה המקום שלו לפסוק רבי יהודה. זה, תראה, זה אתה יכול לומר אולי בדעת הריף. שאר ראשונים לא הזכירו את הנימוק הזה. שאר ראשונים לא הזכירו את הנימוק הזה. וגם זה שהם דנו בדעת רב יהודה, זה עדיין לא אומר, כי מצד שני, יש לנו פסיקה של... אני לא אומר שהם דנו בדעת רבי יהודה. כן, אם נחלקו את הדורייתא דרבנן, אי אפשר להגיד ברבי מאיר שזה דורייתא, אי אפשר להגיד ברבי יוחנן הסנדלר. הוא רוצה להוכיח שזה לא כרבי יוחנן הסנדלר, ואחרי זה אומר עיקר הלכה כרבי יהודה, אבל מן הסתם בגלל הכלל שהלכה כרבי יהודה מול רבי מאיר. טוב, זה, אני לא... בענייננו זה לא כך משנה, כי יש לנו פסיקה של רב, רב אומר, הורה הלכה. טוב, עכשיו... אז יש לנו ראשונים שפוסקים כמו רבי יהודה. מאידך, דעת התוספות, רי הזקן, מה הוא פוסק? הוא פוסק כמו רבי מאיר, למה? כי רב פסק כמו רבי מאיר, אם רב פסק כמו רבי מאיר, הלכה כרבי. אפשר לצרף עוד, יש גם סתם משנה, סתם משנה בפולין, זה רבי יהודה, לא רבי מאיר. אז זה לא בדיוק סתם משנה, הגמרא דנה האם להסביר את המשנה ככה. זה לא בדיוק סתם משנה. אבל אי אפשר להסביר כמו רבי מאיר. לא. אני מסתכל להסביר כמו רבי מאיר, והיא דחתה. היא דחתה, אבל זה לא סתם משנה. עוד מעט נראה מה נפקא מינה בזה. אתה שואל שאלה טובה, אבל זה לא סתם משנה.
אז באמת תוספות פסק כמו כמו רבי מאיר. יש לנו גם דעת בעל התרומה שהוא פסק גם כן כמו רבי מאיר, אבל הוא אמר דווקא לעניין בישול, דווקא לעניין בישול, בגלל שבאופן כללי אפשר לאכול את זה, לאכול את זה. טוב, שולחן ערוך פסק כמו מי? שולחן ערוך פסק כמו הרמב"ם והגאונים, פסק רבי יהודה. אבל בטח שמתם לב שהגר"א פה ארוך, ארוך, כן? ולמה פה הגר"א ארוך? כי זה אחד המקומות המפורסמים שהגר"א פה חולק על מרן, ולא רק על מרן, גם על הרבה ראשונים. הגר"א אומר, לא מסתברים לי כל דברי הפוסקים כמו רבי יהודה. ולמה זה? הגר"א מביא שלושה נימוקים מרכזיים לפסיקה הזאת. קודם כל, הוא אומר לנו, יש לנו סתם משנה. סתם משנה במסכת תרומות. תרומות פרק ב', משנה ג', המשנה דנה שנה לגבי דין של מי שעבר והטביל כלים בשבת, אבל תוך כדי המשנה, המשנה אומרת גם כן, מי שעבר הוא בישל בשבת. אז הדבר הזה הוא מותר באכילה. כן? בשוגג. כן, בשוגג. בשוגג מותר באכילה. איך יכול להיות? זה ודאי דווקא ליבד רבי מאיר. תגיד, יש לנו סתם משנה בחולין. לא נכון, אומר הגר"א. זה לא בדיוק סתם משנה בחולין. הגמרא פלפלה בדבר. זה לא חד וחלק. ולכן קודם כל יש לנו סתם משנה. עכשיו, למה זה חשוב שיש לנו סתם משנה? כי נכון שיש לנו מחלוקת רבי מאיר ורבי יהודה, אבל בצד יש לנו מחלוקת רבי מאיר ורבי יהודה, כשיש לנו סתם משנה, אז הסתם בעצם מכריעה את המחלוקת, כי זה אומר שרבי בעצם פסק כמו רבי מאיר. אז זו טענה ראשונה של הגר"א. טענה שנייה של הגר"א, אומר הגר"א, לפני ירושלים, טענה שנייה של הגר"א, אומר הגר"א, תראה, כל הכללים זה טוב, אבל הכללים זה כשחכמים לא פסקו. כלומר, ברור לנו שגם כשנמסרו כללים בש"ס, שפלוני ופלוני הלכה כפלוני, זה לא מונע, לא מהאמוראים, להכריע אחרת. והנה, רב פסק כמו רבי מאיר. רב ידע את הכללים, ואבל פי כן פסק כמו רבי מאיר. זה מזכיר לנו קצת כמו מה שדנו באופן כללי בדיני הכללים, אבל הגר"א פה נוקט, אני לא מבין, מותר לרב לפסוק אחרת מהכלל, וכשרב פוסק אחרת מהכלל, רב הוא הקובע. דבר שלישי אומר הגר"א, יש ירושלמי מפורש שהלכה כמו רבי מאיר, ואין לנו להפוש פלוגתא בין הבבלי והירושלמי. ולכן לדינה נוקט הגר"א לפסוק כרבי מאיר. טוב, משנה ברורה כותב שמאחר והגר"א פסק כמו רבי מאיר, אם יש שעת הדוחק, אז ניתן לסמוך עליו לגבי הדין של שוגג. כן. עד כאן הסוגיה המרכזית, כן? הסוגיה המרכזית בנדוננו בפסיקת ההלכה. עכשיו נדון בדין הנאה ממעשה שבת דרבנן. אנחנו עד עכשיו דנו באיסור תורה, מבשל. מה הדין באיסור דרבנן? לא מבשל, מטביל. מטביל כלי. אז יש לנו משנה. משנה במסכת תרומות, פרק ב', משנה ג', המשנה אומרת לנו שמי שמטביל כלים בשבת בשוגג, ישתמש בהם. עכשיו, להטביל כלי בשבת זה איסור דרבנן. משום דה מיר זה כמתקן מנה, נכון, זה נראה כמו תיקון. איסור דרבנן, המשנה מפורשת שמי שעבר ועשה את זה בשוגג, מה הדין? מותר. לכאורה זה כמו מי? אז רגע, ובדיוק, אז זה כתוב פה שזה מותר, כן, לגבי המטביל. צד שני, יש לנו גמרא. גמרא בשבת, דף ל"ח. הגמרא דנה לגבי הדין, יש לנו, למדנו בסוגיות שאסור להשרות על גבי קירה שאינה גרופה או כתומה בשבת. והגמרא שואלת, תגיד לי, מי שעבר ושהה על גבי קירה שאינה גרופה או כתומה, מה הדין? והגמרא מתחילה לפלפל בדין הזה. האם נגיד שבגלל שפה לא נעשה מעשה בידיים אז נקל או נחמיר, או אולי בגלל שפה זה נעשה מערב שבת אז אנשים יכולים לבוא
להערים. אבל מה שהגמרא לא אומרת, שזה דין דרבנן. כלומר, הגמרא מנסה פה לדון לפי הכללים הרגילים, מחלוקת רבי מאיר ורבי יהודה, והיא לא מדברת להתיר את זה מ... בגלל שזה דין דרבנן. אז כפי שאתם יכולים להבין, הולכת להיות לנו מחלוקת איך, לאיזה צד להטות את הסוגיות. הפרי מגדים. פרי מגדים אומר לנו, תראה, גמרא מפורשת בשבת, דף למ"ח, הגמרא דנה בדין של עבר ושיעה, והגמרא מפלפלת לצד זה, לצד אחר, נימוק זה, נימוק אחר. אבל את הנימוק של רגע זה דין דרבנן, זה הגמרא לא אמרה. סימן שלא צריך לעשות שום חילוק בין דורייתא ודרבנן. ואם אנחנו פוסקים הלכה כרבי יהודה, אז אין הבדל בין דין תורה לדין דרבנן. ולכן גם מי שעבר על דין דרבנן, מה יהיה דינו? שבשוגג יהיה אסור עד למוצאי שבת. כך דברי הפרי מגדים. הביאור הלכה מקשה על הפרי מגדים. מה הוא מקשה עליו? הוא מקשה עליו, אני לא מבין. הראייה שלך איננה ראייה טובה. למה הראייה שלך איננה ראייה טובה? כי במה עוסקת הגמרא בשבת דף ל"ח? אז הגמרא שמה עוסקת במזיד. מי שעבר רשייה, והגמרא מחפשת את הדין של מזיד. עכשיו, במזיד, מה? לכולי עלמא, כן? זה אסור עד למוצאי שבת. ופה הדיון הוא בעבר ושיעה, מה יהיה הדין לאכול בשבת. אבל במזיד לכולי עלמא אסור עד למוצאי שבת. ממילא זה לא קשור בכלל לשאלה, זה לא, אתה לא יכול פה לבוא ולדון מדין מחלוקת רבי מאיר ורבי יהודה רגילה. לכן הגמרא מבקשת נימוק להגיד מה יהיה הדין במזיד. אולי בגלל פה שלא נעשה פה שום מעשה, אז נקל. זאת אומרת, הוא מזיד אפילו שזה דרבנן, זה ברור לכולם שזה אסור. מה? הוא אומר בעצם מזיד אפילו שזה דרבנן, לכולם זה ברור שזה אסור. במזיד, אבל בלי שזה דרבנן, לכולם אז ברור שזה אסור. כן, הנה זה גם חידוש, זאת אומרת, הראייה כן טובה, כי אף אחד לא אמרנו שאם זה במזיד בדרבנן, גם כן גזרו. לא, אבל הדיר, מה זאת אומרת? זאת אומרת, הוא מביא ראייה, הוא מביא, בגמרא אומרים, מה הדין מי שעבר ושיעה. כן. אתה רואה שבדין דרבנן, גם כן, יש איזה גזרה, איזה איסור. אבל במזיד... בסדר, זה גם חידוש לומר שגם במזיד יש גזירה ויש איסור. אז זה כן ראייה טובה. זה ראייה למה? זה לא ראייה לומר שצריך להשוות בין הדינים, כי השאלה היא לא קשורה לנושא. אנחנו שואלים, הרי נפקא מינה, זה לגבי לאכול בשבת, אם הוא עבר בשיעה. וזה בעצם לכאורה דבר שאף אחד פה לא חולק עליו. אבל בדאורייתא אף אחד לא חולק. נכון. גם בדרבנן. או, בסדר. אם אתה רואה שבדרבנן גם כן. יש איזשהו איסור. אבל זה לא הראייה, הראייה שלו, זה שהגמרא לא רוצה לחלק. זה לא ראייה גמורה, ויש כאילו... לכן, הוא לא מוכיח נגד הפרי מגדים מזה. הוא רק אומר, מזה אין לך ראייה. כן? מזה אין לך ראייה. הגרא. הגרא אומר לדינה. אומר, תראה, הרמב״ם פסק כמו רבי יהודה. אבל הרמב״ם פסק שמי שעבר והטביל כלים בשוגג, מה הדין? מותר בשבת. כמו המשנה. אומר הגר"א, מפה אתה רואה, שגם רבי מאיר מודה לרבי יהודה בדינים דרבנן. שגם רבי יהודה מודה לרבי מאיר בדינים דרבנן. כלומר, כל מה שנחלקו רבי מאיר ורבי יהודה, זה דווקא בדאורייתא. אבל בדרבנן, רבי יהודה מודה לרבי מאיר שבשוגג זה מותר דיעבד. מה? כן, מה? מפורש להפך. לגיטין. לא. לא גמרא מפורשת להפך. ככה מפורש בגמרא שרבי יהודה בדרבנן מכן. יפה, נכון. זה גמרא בגיטין נ"ג. עוד מעט נסגר אותה. בסדר. עכשיו, בעצם, אנחנו צריכים להבין קצת במה נחלקו הפוסקים הללו ובמה הדברים תלויים. אז קודם כל, אנחנו צריכים, כדי לנסות להבין את זה, להבין מה שורש המחלוקת
בין רבי מאיר ורבי יהודה. ובמילים אחרות, בן אדם עבר במזיד והוא בישל, למה זה אסור? פשט הדברים, קנס. מה הקנס? מה המהות של הקנס? רגע, שנייה, מה המהות של הקנס? פשט הדברים, אתה לא תהנה מהאיסור שעשית. כל זה מובן במה? במזיד. אבל בשוגג, הבן אדם הוא שוגג, הוא לא עשה בכוונה. מה זה היה לקנוס את השוגג? כי הוא לא אנוס. מה זה היה לקנוס את השוגג? יש גמרא מפורשת. צדקים, נכון, אז יש גמרא מפורשת, נכון, מה אתה אומר סגיר? לא, שגזור את הוא ה... אז יש לנו גמרא מפורשת בגידי נפלון ג' עמוד ב', אומרת לנו הגמרא שמה שגזרו מזיד הטור שוגג. יפה, זה יפה, אבל רש"י לא פירש ככה. רש"י לא פירש ככה. אם תסתכלו ברש"י בחולין דף ט"ו, רש"י כותב נימוק אחר. רש"י כותב אומר שלא ייהנה ממעשה עבירה. נכון, הוא לא עבר על איסור כי הוא היה בשוגג, אבל סוף סוף זה מעשה עבירה. הייתי אומר במילים ככה שלנו, זה לא כבוד, זה לא כבוד, זה שבת המלכה, זה לא כבוד המלך שעשית ככה, גם אם זה בשוגג, סוף סוף זה בשבת. אז לכן חכמים גם כן אמרו שהדבר הזה הוא אסור. זה גם באונס. אונס זה עוד דיון. לא, כי זה תלוי, כי אומרים שנגיד גם שוגג זה סוג של עבירה. אתה נכון, באונס זה לא יהיה עבירה, בפשטות. כן, אבל עוד מעט בעזרת השם נדון בדין אונס, בסוף השיעור בעזרת השם נדון הרד"ח, שזה הייתם בוחרים בנגן הגמרא. עכשיו, זה שיטת רש"י. הרשב"א בחולין, הוא מסביר אחרת. הוא אומר, תראה, יש לנו גמרא מפורשת שמסבירה לנו מה המחלוקת רבי מאיר ורבי יהודה. המחלוקת היא האם קונסים שוגג אטום מזיד. דהיינו, ודאי שהקנס, הדין המרכזי זה במה? במזיד, כי הוא לא רוצים שיהנה מהמעשה עבירה. אלא מה? רבי יהודה באומר סובר, באופן כללי סובר, שקונסים שוגג אטום מזיד, ולכן גם השוגג מדינו אסור עד למוצאי שבת. רבי מאיר אומר, לא קונסים שוגג אטום מזיד, ולכן בשוגג מה הדין? מותר, כי סוף סוף הוא לא עשה שום, הוא לא עשה בכוונה, לא עשה שום איסור, לא שייך לקנוס מי שלא עושה בכוונה. זה קנס לקנס כאילו לפי הרשב"א? קלאס שוגג אטום מזיד, מזיד זה רק קנס ש... זה לא בדיוק קלאס, זה קלאס, כי הקנס הוא בעצם שלא תהנה ממעשה עבירה. אבל זה כשאתה קונסים את ה... בדרך כלל קונסים את הבן אדם שהוא... עבריין. שהוא עבריין, כן? עכשיו, שוגג אטום מזיד זה לא קנס על קנס. זה בעצם כדי לחזק את הקנס במזיד, אנחנו נותנים לו... כול אחד הגזירה. כן, זאת אומרת, אנחנו... הרי אם בשוגג יהיה דין שונה, אז אנשים יעשו מזיד, יגידו לה, הייתי שוגג. לכן כדי לחזק את התקנה במזיד, אנחנו גם קונסים את השוגג. אז זה לא קנס לקנס, כן? זה חיזוק. כן, אנשים ישקלו. שם אנשים ישקלו. זה חיזוק. לכן זה הכל חיזוק למזיד. מה נפקא מינה בין הדברים? מה נפקא מינה לדברים? אז בספר של מאיר יונתן, הוא כותב, אני חושב שזה נכון, הוא כותב שפשוט המחלוקת בין הפרי מגדים וה... גרא תלויה בזה. הפרי מגדים כנראה נקט כמו רש"י. לפי רש"י, מה טעם העניין? שפשוט, דבר שנעשה שלא כדין בשבת, יהודי אומר, כן, אני לא מתקרב לדבר שנעשה בזלזול כבוד המלכה. ולפי זה, אין מקום לחלק בין איסור תורה לאיסור דרבנן. סוף סוף, זה לא לרצונו שלה, לא לרצונה שלה. אבל אם אנחנו מדברים מדין, קנסו שוגג אטום מזיד, זה כבר גמרא מפורשת. הגמרא מפורשת בגיטין נ"ג אומרת לנו שרב יהודה סובר שמתי אומרים קונסין שוגג אטום מזיד? באיסור תורה. אבל באיסור דרבנן לא קונסין שוגג אטום מזיד. ולכן אומר הגר"א, תראה, אנחנו לא קונסין אטום שוגג אטום מזיד בדרבנן, ולכן כשהבן אדם עבר על איסור דה רבנן
וזה רבי יהודה, מודה לרבי מאיר, שלא קוצין שורה, גדול מזיד. ברור? כן. יפה. ולכן, עוד שנייה. לא הבנתי איך אחרי שהרב הסביר את הגמרא הזאת, אפשר להבין את ה... באמת, זו שאלה גדולה על רש"י. כן, יש פה שאלה על רש"י? כן. אין לי תשובה. אין לי תשובה מספקת. שנייה, אין לי תשובה מספקת על רש"י, איך הוא מסתדר עם הגמרא בגיטין, כי לכאורה, פשט הגמרא, הגמרא שם דנה לגבי מתאם דמיה ומנסך, שזה גם קנס דרבנן, והגמרא מביאה שם את כל המחלוקת, רבי מאיר ורבי יהודה ודנה ו... אז קצת קשה לי, אני לא יודע, אבל... טוב, כן? אפשר לציין אולי משהו, שמכיוון שרואים שלפי רבי יהודה גם אסר על האחרים, אחרים אפילו לא שוגגים, לא עשו כלום. אז זה יותר מסתדר לומר שיש פה איזה טעם כללי שלא ליהנות ממעשה שבת בגלל השבת, כמו שהרב אמר. אולי יעשה לשינם. אני מבין להגיד שכנסו שוגג את ומזיד, בגבי משחטה, אבל גם יסור על האחרים. על האחרים, זאת אומרת, אולי רש"י רוצה להסביר למה קונסים על ה... על האחרים, זה משפטם כן. יש מטר שיעשה לשינם. טוב. תראו, רש"י כשלעצמו בגמרא בחולין אין איתו שום בעיה. קצת קשה קצת שהגמרא בגיטין היא דנה בזה והיא לא מחלקת. טוב, על כל פנים, מחלוקת, פרי מגדים וגרע. עכשיו, ראיתם בטח שבביאור הלכה יש לו עדיין איזשהו קושיה. מה הקושיה של הביאור הלכה? הוא שואל, הרי מה הדין במזיד לרבי יהודה? מה הדין במזיד? שאנחנו אומרים שלא אסור עולמית ולאחרים מותר למוצאי שבת. אבל בדין דה רבנן הרמב״ם פסק שבמזיד גם לא מותר למוצאי שבת. ולכאורה, נכון שראינו שרבי יהודה מודה לא קצו שוגג כתוב מזיד בדה רבנן, אבל פה זה לא קשור. פה אתה רואה שזה אסור לו עולמית. אז והביאור הלכה נשאר בצריך. למי זה אסור עולמית? מה? כשבן אדם עבר על איסור תורה, כתוב מפורש שאסור לו עולמית. בדין דה רבנן, הרמב״ם כותב שאסור לו עד למוצאי שבת. לא. מה החילוק? מאיפה החילוק הזה? אז בספר של מאיר יונתן, הוא רצה לטעון את הדבר הבא. הוא רצה לטעון שאנחנו, שגם הדין של אסור לו עולמית הוא גם גזירה. ואני אסביר מה היסוד של הדברים. בפשט, הרי אם אני מדבר עכשיו שאני לא רוצה שהבן אדם ייהנה ממעשה, עשית עבירה בשבת, אל תענה מזה. עד מתי? ופשוט, למוצאי שבת. מה זה הדין הזה שאסור לו עולמית? הרי לקנוס אותו זה עשית עבירה, רצית לעשות מעשה בשבת, לא נותנים לך ליהנות מזה. עד מתי? עד מוצאי שבת. מה שייך לקנוס אותו עולמית? כי זה כיף שבשבת היה לו זמן, אז הוא יתעסק בזה ולא על חשבון זמן. אבל בלאו הכי, אם אני עושה לו את מוצאי שבת, זה נמצא שהוא לא נהנה מזה. לא, אבל אם במוצאי שבת, אחרי בכדי שיעשו נהייתו... אז זה בכדי שיעשו, עכשיו לא דן בזה, אני דן רק בשאלה למה עולמית. כי אותו דבר הוא נעשה בשבת, והיה לו נוח כשהוא עשה את זה על חשבון זמן שהיה לו. אבל שוב, אם אני עושה לו להשתמש עד מוצאי שבת, אז הוא לא הרוויח. למה? מוצאי שבת יש לו מוכן, הוא הרוויח, והוא לא צריך... תעזור, אני לא... בכדי שיעשו, זה לא הדיון עכשיו, אני שואל למה לא... למה עולמית? למה עולמית? אז, לכאורה, זה עוד גזרה. זה בעצם הדין של עולמית, זה אנחנו רוצים בעצם, אנחנו... כלומר, אם אנחנו מבינים שהקנס הבסיסי זה עד מוצאי שבת, אז עולמית זה גם כן הרחבה. זה עוד הרחבה. על החווה הזאתי שייך לומר לא קונסין שוגג אטור מזיד. ולכן אם כי בדאורייתא אני אומר שאני עושה את הגזרה עד הסוף גם כן לא עולמית, באיסור דה רבנן כלתפה מספיק לאסור את ההנאה של מה שהוא עשה, ולכן לאסור רק עד למוצאיהם, רק עד למוצאיהם שבת. רגע, הרב עדיין לא ענה למה לאסור עולמית. למה לאסור? מה זה לאסור? תראה, אפשר לומר שאוסרים עולמית כדי שאנשים יבינו שזה חמור ולא יביאו ולא יבואו לזלזל באיסור למוצאי שבת ויעשו בו ביום. זה לחזק את
את האיסור. אבל מצד הסברה, מה שחשוב פה להבין, שבעצם אם אני שואל מה הכנס הבסיסי, הרי גם כשאנחנו אומרים לרב יהודה, שהוא קונה שורג עטום מזיד, מה הוא פוסק במזיד? הוא פוסק עולמית, אז מה זה שוגג עטום מזיד? אתה רואה שלא, אתה רואה שבשוגג, מה הוא פוסק? עד למוצש עטום מזיד, אז מה אמור להיות במזיד? במוצש. אז ברור שבעצם הדין של עולמית הוא בעצם עוד החמרה, כן? אבל הוא לא על עצם הכנס עצמו. טוב, היות והזכרת רבי אבישי את הדין של בכדי שיעשו, בוא נדון בזה גם עכשיו. אז ראינו שבשוגג, מה הדין? מותר למוצאי שבת. אז יש לנו גמרא בביצה, דף כ"ד עמוד ב', אומרת לנו הגמרא שאם יש גוי שהביא דברים ביום טוב מחוץ לתחום, מה הדין? אנחנו אסור ליהנות מזה עד בכדי למוצא יום טוב, עד בכדי שיעשו. כלומר, אנחנו לא רוצים שבן אדם ייהנה מהמלאכה של הגוי. הוא הביא דווקא לישראל, נכון? הוא הביא לישראל, כן, הביא לישראל. עכשיו, רש"י, אצלנו, כאילו בחולין, בכל הסוגיות, רש"י אומר שכשאנחנו אומרים שאסור למוצאי שבת לרבי יהודה, כאילו עד למוצאי שבת, זה הכוונה עד למוצאי שבת, לאחר שהוזמן, בכדי ש... יעשו. אבל הרמב״ם ואחרים לא אומרים ככה. מה הם אומרים? אומרים לא, הדין שבכדי שיעשו זה דווקא בגוי. למה בגוי? כי בגוי אני אומר, תראה, אם אני מתיר לך ליהנות ממעשה הגוי ישירות במוצאי שבת, פעם הבאה תרצה להרוויח זמן, תגיד לגוי תעשה. וככה במוצאי שבת, במקום ללכת, לנסוע וכו', יהיה לך מוכן על השנייה. זה שייך לגזור במעשה גוי, כי למה? כי בן אדם, האמירה לגוי זה דבר שהוא קל בין בני אדם. אבל אצלנו, שבן אדם עובר בשוגג, מה תגיד? שהפעם הבאה הוא יעבור במזיד, הוא יתכנן, זה לא שייך, ולכן לא שייך דין של בכדי שיעשו. זה שיטת הרמב״ם ואחרים. טוב, באמת מה שיטת רש"י? מה כוונת רש"י? מה הסברה של רש"י בדבר? אז לפי מה שהסברנו זה מאוד מובן. הרי רש"י בעצם, מה הוא מבין? מה טעם האיסור? רש"י כותב, שלא ייהנה מהעבירה. הבעיה היא ליהנות ממעשה העבירה. ולכן לרש"י, גם בגוי, זה לא בגלל שאני אגיד לו ותעשה וכולי. לא, זה לא בגלל זה. בגלל אני לא רוצה שתהנה מעשה עבירה. ולכן, תמיד זה יהיה במוצאי שבת, בכדי שיעשו. להלכה, השולחן ערוך פסק כמו הרמב״ם ואחרים, שזה מותר למוצאי שבת מיד. הרשב"א כתב שגם לדעת רש"י, אם המלאכה נעשית בזמן היתר, כן, למשל לצורך חולה, גם כן הדבר מותר. נזכיר גם פה עוד דברים קצרים שהמגן אברהם כתב. מה שאנחנו אומרים שמותר למוצאי שבת, זה הלכה שמוצאי שבת הוא יום חול. אבל אם מוצאי שבת הוא יום טוב, היות ואין שבת מכין ליום טוב, אז זה יהיה אסור למוצאי שבת. ומצד בישול העקום במוצאי שבת? זה עוד דיון. רק השם נראה בעזרת השם נדבר בסעיף הבא. כן, סעיף הבא, סעיף. אז ראינו עיקר הדין, כאילו עיקר המקום. ראינו דין הדין בדרבנן. ראינו במוצאי שבת. עכשיו אני רוצה לדון ברשותכם עוד נושא חשוב. מה הדין במלאכות שאין פה שינוי בגוף המלאכה? אין פה שינוי בגוף המלאכה. יש לך שאלה על מה שראינו עד עכשיו? לא שאלה, זה הערה. ראיתי שהשדר כותב, שהראש כתב שבשיטת רש"י אין צריך כאן כדי שיעשו, דמיין זה לא שכיחה. זה לא קשור, אני אסביר. המגן אברהם רוצה לומר שגם אם אתה פוסק באופן כללי כהבנתו של רש"י בסוגיה, שזה עניין של הנאה, אז אתה יכול להגיד שלמוצאי שבת זה יהיה מותר. אבל רש"י לא כתוב ככה, הוא
יודע שרשי לא כותב ככה. הוא רוצה לומר שאתה לא חייב לתלות את הטעמים אלה זה בזה. מה הרגע הסברתי? הסברתי שרשי לשיטתו. רק אומר המגן אברהם, זה לא מחויב. אתה יכול להבין באופן כללי את הסוגיה כמו רשי, ולגבי הדין של גוי, לא לפסוק כמו רשי. זה הכוונה שלהם. בסדר? זה מה שלא הבנתי שום מה. כי זה דבר, זה לא שחייה. זה לא שחייה, ולכן לא עשו, לא גזרו עד הסוף. גזרו עד לאמצע. כי זה לא שחייה. טוב. עכשיו אני רוצה לדון בשוטרים בדין הנאה ממעשה שבת, כאשר איננו נהנה מגוף המלאכה. אם תשאלו מאיפה הדבר הזה. הדבר הזה הוא רמב"ם. יש רמב"ם, פרק ו' מלכות שבת, הלכה כ"ד. על פי גמרא בעירובין, דף מ"א. מה הדין? מי שטלטל ברשות הרבים, העביר חפץ ברשות הרבים, הוא העביר דברים מחוץ לתחום, מה הדין של החפץ? האם מותר בהנאה או אסור בהנאה? העביר לבר מצווה, אוכל באוטו. נכון, העביר לבר מצווה, אוכל באוטו. מה הדין? מותר בהנאה או אסור בהנאה? אז הרמב״ם כותב שאם במזיד אסור עד למוצאי שבת, אבל אם בשוגג מותר מיד. וכן כותבים הרשב"א והריטב"א וירובין דף מ"א. ולכן אומר החיי אדם שכשאין שינוי בגוף הדבר, כלומר שואל החיי אדם, רגע, מה ההבדל בין זה לבין בישול? תשובה, בבישול יש פה שינוי בגוף הדבר, בהוצאה אין פה שינוי בגוף הדבר, ולכן בדין שוגג שהוא רק כנס של שוגג אטום מזיד, בזה לא החמרנו בדבר שאין פה שינוי בגוף ה... מותר אפילו בשבת. שאין פה שינוי בגוף הדבר, ומותר אפילו בשבת. במזיד אמרנו אסור, במזיד אמרנו אסור. כי אין פה הנאה גדולה, כי סוף סוף הדבר לא נשתנה. אבל מצד הטעם, מה זה משנה? רגע, אני הסברתי עכשיו. בגלל שאין פה הנאה גדולה, אין פה הנאה גדולה, כי אין פה שינוי בגוף הדבר. בסדר? ואז אומר החיי אדם שפשט הדברים לפי הרמב״ם, כן, רמב״ם מפורש, שבדבר שאין פה שינוי בגוף הדבר, ופשוט הדבר הזה הוא מותר בהנאה. מותר בהנאה. אף על פי כן, אומר החיי אדם שראוי להחמיר בדבר, וכן נוקד המשנה ברורה, ביאור הלכה. עכשיו אם תסתכלו במקורות של החיי אדם, בנשמת אדם, הוא כותב בגלל שיש ראשונים שפרשו אחרת לגמרי את הסוגיה בירובין, ולכן הוא חושש להם, והוא אומר שראוי, שהוא ראוי להחמיר. רק בדאורייתא אבל. מה? רק בדאורייתא אומר להחמיר. רק בדרישו כמו דאורייתא. כן, בסדר. נכון. אבל גם בזה, ראיתי בספר של מאיר יונתן, הוא כותב לפקפק בדבר הזה, מאחר שיש לנו פה מחלוקת הפוסקים, וכפי שעוד מעט נראה, במקום מחלוקת הפוסקים, אז סומכים. טוב. עוד יש לציין בהקשר הזה, יש פרי מגדים בסימן שי"ט. הפרי מגדים מתלבט בדין מי שעבר ובירר. האם בבורר... מה? בדיוק, האם יש בבורר דין של הנאה ממעשה שבת? שהרי, עכשיו, הוא לא בירר מה בדיוק הספק שלו, והוא כותב שנראה לו להחמיר. הוא לא בדיוק בירר מה הספק שלו, יש דרכים שונות להסביר את הספק שלו. לעניות דעתי, הספק שלו הוא האם בגלל ש... האם אנחנו צריכים שינוי כמו בישול, שזה שינוי שהוא על חזור, או סוף סוף אם עכשיו לפנינו יש פה שבח, כי אחרי שביררתי אז יש לי פה את השבח, גם אם אפשר להפר את, את השבח הזה, סוף סוף יש פה הנאה ולכן זה אסור. זה פרי מגדים, והוא... מה, יש בזה, לא הבנתי, זה נקרא שינוי, לא נקרא שינוי, אפשר לדון בזה. זה בדיוק, בגלל זה הוא מסתפק, הפרי מגדים. האם זה נקרא, האם אנחנו עושים שינוי כמו בישול? אני לא זוכר, ראיתי פה מקודם אחד הרבה שאומרים שאם הדבר, נגיד, אדם של מים רותחים, אל תתקערו, זה גם אסור בשבת, לא זוכר, ראיתי. אז דווקא בדבר הזה, טוב שאתה מזכיר לי, אבל יש רב שלמה זמן אורבך, הבאתי אותו פה, עוד בהמשך, הבאתי אותו בהמשך, שדן במקרה שבן אדם בישל והמים יתקררו. עוד מעט נזכיר את זה, בבקשה. נזכיר את זה לגבי איסור הנאה. טוב, עכשיו, עוד הערה. לפי מה שראינו, מה הדין אם בדיוק לפעמים
יש מקומות כאלה שלכבוד הבר מצווה, אז ההורים באים ומביאים באותו את כל הכיבוד. יש אתה במוצב נידח. לכבוד שבת בר מצווה, מביאים את כל הכיבוד בשבת באוטו. אז מה הדין בזה? אז לכאורה, זה איסור. איסור דאורייתא. איסור דאורייתא, כן? על הצד שאנחנו מחשיבים אותם כמזיד, שגם כשלעצמו זה גם שאלה, אבל נגיד שנחשיב אותם כמזיד, לכאורה זה... אסור. ומה הבעיה, האוטו או להעביר באוטו? להעביר. לתחום? קודם כל, אתה מעביר באוטו. גם האיסור באוטו. אבל האוטו זה לא נוגע בחפץ. מה? אבל הביאו את זה על ידי האוטו. כן, זה נוגע. הוא בא באיסור. זה נעשה עבירה פה, בשביל הדבר הזה. בשביל הדבר, יכול להיות גם שהוא שם שעון מאוד, לא יודע, כאילו כל מיני דברים שהוא יכול לעשות. זה לא פועל על הממתקים. כמו העברה 400 ברשות הרבים. זה לא פועל בגוף הדבר. זה גם לא פועל בגוף הדבר. שמואל אומר, הוא היה בכל מקרה עושה. זה לא פועל בגוף הדבר. אבל עדיין זה אסור, כי נעשתה פה עבירה. לא, אבל לא צודק, מה הגבול? מתי... אם אתה עושה עבירה בשביל הדבר הזה, בוא עבר רשות הרבים, מעביר רשות הרבים, אז אני עושה עבירה בשביל הדבר הזה. בסדר? אני לא רואה חילוק. אז לכאורה זה יהיה אסור, אז ראיתי בספר של מיונתן, הוא רוצה לומר שאם זה קרוב, שאם זה מקום קרוב, אין בזה איסור, למה? כי אתה היית יכול להביא את זה גם בלי אותו. כן? לעניות דעתי זה לא מרוב, הסברה הזאת היא קשה, כי גם בישול, יש הרבה דברים שאפשר לאכול אותם, גם חיים, אבל ברור שאם בישלת אותם, אז הדבר הזה הוא עדיין אסור, כי סוף סוף נעשתה פה, עבירה. מה שכן יש לדון, זה הרבה פעמים יש לדון את האנשים כשוגגים, שהם לא מבינים באמת מה חומרת האיסור ומה הם עושים באמת. אבל אם אתה מתיר, יש בזה זילותה של השבת. יש בזה זילותה של השבת. אנחנו לא, כמובן, אחר כך, השאלה של הנהגת הקהילה, האם הרב רוצה לתת פתח לדברים כאלה, כן או לא, זה שאלה אחרת. ברור שראוי לרב בקהילה לעשות, לתקן פרצות בישראל, כן? אבל אם אנחנו שואלים על הדין מצד עצמו, אז זה הדיון שיש לדון בו, כן. אם זכרו לי את אב, אז אני זוכר שהקליטה ספר כותב שבמקום שדבר הזה יעורר מחלוקת, כאילו עכשיו בגלל שעכשיו לא ירצו לקחת את הרחל שהם הביאו. אז יש מקום להקל. בסדר, זאת אומרת, זה כבר שאלה, מה שנקרא, זה שאלה קהילתית, כן? איך רב המקום ישקול בפלס שכלו, מה ראוי ומה נכון לעשות לתקן את טובת הקהילה. כן. כיוון שזה לא ישתנה בגוף הדבר, זה יהיה מותר להם למוצע? כן. זה כן, זה ודאי. טוב. עוד דיון חשוב ומאוד מאוד הלכה למעשה. מה הדין הנאה ממעשה שבת במקרה של מחלוקת הפוסקים? הנאה מעשה שהיה מחלוקת מחלוקת הפוסקים. אז הפרי מגדים כותב כדבר פשוט, שאם יש מחלוקת הפוסקים, אז אין דין של הנאה ממעשה שבת. מה הסיבה? אז לכאורה הסיבה זה בגלל ספק דה רבנן, כן? ספק דה רבנן לכולה. נראה לי שיש גם סיבה יותר עקרונית, והיא שלא שייך לקנוס מי שעושה לפי דעת פוסק מסוים. כן, סוף סוף. כמו שהרב ראש כבר אמר אתמול, שסוף סוף הוא עושה כדת וכדין. עכשיו, לעניין זה אני רוצה להרחיב את הנושא הזה, בדיבור הזה, לעניין בקשה מיהודי שסומך על שיטה מקלה, לעשות בשבילי דבר שאסור לי בשבת. אתם רואים שבת למשל. שאלה טובה, האם אפשר לבקש מיהודי ממוצא תימני להניח את המרק על הפלטה בשבת, שהרי הוא פוסק ש... כהרמב״ם, שאין בישול אחר בישול בלח, ולצורך העניין, יהודי אשכנזי פוסק שיש בישול אחר בישול בלח. האם מותר לבקש לעשות את הדבר הזה? אז כדי לפתוח את הדבר הזה, נזכיר קודם כל מענייננו, ענייני דיומא. מה הדין? מי שלא סומך על היתר מכירה. האם הוא יכול לבקש ממי שסומך על היתר מכירה לקנות ממנו פירות? הרי יש איסור סחורה בפירות שביעית, ומי שסובר שאת המכירה זה לא נכון, אם כן, מי שמוכר פירות של את המכירה, הוא עובר על איסור סחורה, וכשאני קונה ממנו, אני מכשיל אותו באיסור סחורה. האם מותר מי שלא סומך על את המכירה לקנות פירות ממי שסומך על את המכירה?
וכן הלאה. שאלה זו, דבר לי שאלה לפני המבית, בחלק א', סימן כף א', אם אני זוכר טוב. והוא דן שם, הוא דן לא בדיוק הייתה מחירה, והוא דן זה דבר דומה, והוא דן לגבי שביעית, והוא אומר, מהרגע של השני יש על מי לסמוך, לא שייך פה לפני עיוור. לא שייך על לפני עיוור. יש גם דעות שהקונה, מה? יש גם דעות שהקונה. בסדר, זה לא נכנס לכל הפרטים בלכות שמיטה עכשיו, אבל הוא דן, הרגע שיש מישהו על מי לסמוך והוא עושה כדת וכדין לפי שיטתו, אז לא שהיה פה לפני עיוור. גם הכתב סופר, גם הכתב סופר, יש לו תשובה ארוכה כללית על הנושא הזה. מה הדין להכיל לחברו דבר שלי הוא אסור ולא הוא מותר? האם מותר? דוגמה, אנשים מקפידים על אבקת חלב נוכרים, מקפידים על ג'לטין, האם מותר לתת לבן של השכן שהוא לא מקפיד? או אולי אני עובר על לפני עיוור, כן? אומר הכתב סופר, אין בזה בעיה. אם הוא סומך, אין בזה בעיה. מה הצוד? אין זה לפני עיוור. עוד מעט נזכיר, עוד מעט נרחיב את הדבר, עוד שנייה. על סמך הדברים האלה, המנחת שלמה. סימן חלק א', סימן ד', עוסק שמותר לקנות פירות היתר מחירה, גם מי שלא יכול לסומך על היתר מחירה. כי הוא, מבחינת קדושת פירות, קדושת שביעית, הוא יכול לנהוג קדושת שביעית בפירות, ומבחינת להכשיל את המוכר, לא שייך להגיד שהוא מכשיל את המוכר, כי המוכר, יש לו על מי לסמוך. כל אלה שפסקו, דין היתר מחירה מותר. הוא לא עצמו עושה סחורה, לא יודעת. לא, איסור סחורה זה... אין איסור למכור ולקנות פירות שביעית, יש איסור לעשות סחורה. כלומר, לעשות מזה ביזנס. כן, יש משנה מפורשת, שמי שלקח יותר מהשדה יכול למכור על ידי בנו. אז... נזכיר עוד בהקשר הזה משנה ברורה, ביור הלכה. סימן רשת הנקבע, סעיף ב', הביור הלכה דן שמה, אתם יודעים שבחוץ לארץ יש מחלוקת גדולה לגבי דין חדש. אנחנו הזכרנו את זה לפני כמה שנים. מחלוקת, אתם זוכרים, דיברנו על התז, האם אפשר לסמוך על די יחידה, על די הבח והתז. אז יש מחלוקת גדולה אם נוהגים איסור חדש בחוץ לארץ. הפרי מגדים דן, אם בן אדם יש לו שחר מדינה, שיש בו חשש איסור חדש, כי שחר מדינה עושים אותו על ידי שעורים, ובשעורים יש בעיה של חדש. עכשיו, הוא רוצה לקדש, או לשמוע הבדלה. לשמוע הבדלה, כי שמה זה הלכות הבדלה. אבל הוא חושש מאיסור חדש. אז איך הוא יעשה הבדלה? הרי כל השחר מדינו, כל כולו, חדש, אסור מן התורה. אומר הפרי מגדים, טוב, אז יבקש ממישהו אחר שיעשה, שהוא יעשה את ההבדלה. מה שמה המשנה ברורה וצריך עיון, לא מבין. הרי אם הוא סובר שזה אסור מן הדין, אז איך הוא מכשיל את חברו? אבל אם הוא לא סובר שזה אסור מן הדין, ניחא. ופה מצאנו יסוד גדול וחשוב, שבעצם כל הפוסקים מסכימים עליו, והוא, שיש חילוק גדול. אם אני בירבתי את הסוגיה, ולעניות דעתי הדבר ברור כשמש, הדבר הזה הוא אסור, אז אני לא יכול לבקש מחברי שהוא סומך על מישהו אחר לעשות. כי סוף סוף אני חושב שזה אסור. אז אני לא יכול, אני להכשיל אותו. נכון שהוא לא סובר שהוא מוכשל, אבל יש בלפני עיוור שני צדדים. יש לפני עיוור של בן אדם לחברו, ויש גם לפני עיוור כלפי שמיה. שאני לא יכול לעשות, לגרום ליהודי לעשות עבירה כלפי שמיה. אז אמנם הוא חושב שזה לא עבירה, אבל אני יודע, לפי הלימוד שלי, שזה עבירה. אבל אם, לא שיש לי הכרעה, אלא, טוב, אתה יודע, נוהגים ככה, רוב הפוסקים אומרים ככה, הלך הרוב אחד בישראל, המנהג, החומרה, לא שזה מצד ככה בירור הדין, אז במקרה כזה, אז בוא נגיד ככה, סתם תימני וסתם אשכנזי, זה לא שהתימני בירר והוא הגיע למסקנה מוחלטת שהלכה כמו הרמב״ם, והאשכנזי הגיע למסקנה מוחלטת שהלכה כמו הראש, אלא כך מסרו לו אבותיו, כך מסרו לו אבותיו, הוא גם יודע שלתימני זה רמב״ם, זה לא קטלקני היינו, זה בסדר. בסדר? אז יש את החילוק הזה. דווקא מינה אומר הרב נמנצל בספר שבת, שבת למועדיה, ירושלים במועדיה, שבת חלק ב', עמוד ראש א', אני זוכר טוב, כתבתי את זה,
אז הוא דן שמה לגבי, המודרש ממלא, הוא דן שמה לגבי מי שיש לו בן, והוא לא סומך על העירוב. הנה, זה קשור לענייני עירובין, והוא רוצה להעביר אותו לעשות לו ברית מילה. עכשיו צריך לטלטל את התינוק, והוא לא סומך על העירוב. האם הוא יכול לבקש מהיהודי של שבת שהוא יסחוב בשבילו את התינוק? את התינוק. אומר, רב נמצא זה תלות. אם הוא סובר שמצד עיקר הדין, העירוב הזה הוא לא טוב, לא תקף, אז כן, כי הוא רואה כל מיני בעיות, אז הוא לא יכול לבקש ממשהו אחר. אבל אם הוא מחמיר, כלומר, הוא יודע, יש פוסקים חשובים, אי אפשר לזלזל בפוסקים האלה, בכלל זה, יש על מי לסמור. רק מה, אני רוצה להחמיר, אני רוצה לחשוב שיש מחלוקת, זה מחלוקת גדולה, יש כל מיני, זה היתר לא כזה ברור, אז במקרה כזה הוא יכול, אין בעיה. ולכן, בפשטות, גם לענייננו, לעניין הבישול, כן, המרק, האם אפשר לבקש, האם כדאי בעצם שכל קייטרינג, כן, אז הוא יזכור את שירותיו של יהודי תימני בשבת, אז בפשטות כן, כדאי, כן? התחילה זה הרב? מה? אני מדבר עכשיו על דיונים לכתחילה. כן, אבל בכל זאת, עדיין יש בזה משהו שהוא לא זילותא כזה. גם בזה יש זילותא. אתה בא, כאילו, אתה יכול למצוא פתרון בכל דבר בערך. ככה אם אתה קצת מכיר שיצאו, אתה בוא, זה אנחנו מדברים על שיטות לכתחילה ולא על דברים נידחים. זה בדיוק הנקודה. לכן אנחנו מזכירים, מסבירים פה. אנחנו מדברים פה, למשל הרמב״ם וראש, כן? הרי ודאי שהתימני שמניח את ה... את המרק על הפלטה, הוא יהודי טוב, הוא לא גוי של שבת. הוא יהודי טוב, רק אנחנו מחמירים. רק שם גם כשנראה את הסוגיה, אתה תראה שאנחנו באמת אנחנו מחמירים. כן? כי בפשטות, באמת, לא... רוב הפוסקים, לא עושים ככה. כן, רוב הפוסקים... אני לא עצמא דווקא לנקודה. לא, זה נראה לך. אני אתן לך, אני אתן לך דוגמה. לכן, אני בכוונה לקחתי את הדוגמה הזאת. כך דוגמה, שאתה רואה שבסופו של דבר, בעצם... חלק גדול מהמשרד מחמיר על עצמו, אבל לא שייך לומר שיש בזה לפני עיוור. עכשיו, למה אני מזכיר את זה פה? כי אולי יש פה שאלה אחרת, מה עם דין מעשה שבת? מה עם דין מעשה שבת? אבל גם פה, שוב, מה אנחנו רואים בדין מעשה שבת? שמהרגע שיש מחלוקת הפוסקים, לא שייך בזה איסור של מעשה שבת. אז איפה נשתמש בזה? אני מסכים איתך, לא נשתמש בזה סתם כדי לשחק. אבל אם יש צורך, כמו למשל הסיפור של הנמצל, מילה, או למשל יש... למשל מוצא שבת, שירבן אותם. צורך מצווה, זה עוד דיון. כן, אבל גם למשל, לגבי מוצא שבת ורבן אותם, בן אדם יש צורך, אז יש לנו פתרון בדברים האלה, וצריך לדעת את הדבר הזה. חשבתי שזה נכון להזכיר את הדבר הזה כאן, דווקא מילות חשובות. טוב. פרסנו את הדברים המרכזיים בסעיף. עכשיו אני רוצה לדון בכל מיני נקודות צדדיות, אבל עם כל זאת חשובות בסעיף. דבר ראשון, מה נקרא, מה הדין של מי שנעשה בשבילו? דיינו, ראינו חלוקה בין לו לבין אחרים. אבל יש מצב ביניים, יש אנשים שעושים בשבילם. אז המגן אברהם, ראיתם, הוא שולח לסימן, להורדי הסימן צדיק ת', שם כתוב בשולחן ערוך שאסור לבטל איסור לכתחילה. כלומר, אסור לי לקחת איסור ולשים אותו, לבטל אותו ב-60 לכתחילה. אבל מה הדין של מי שעבר ועצר? אז אנחנו רואים שהדבר הזה הוא אסור למי שעשה וגם למי שנעשה בשבילו. אז אומר המגן אברהם, אתה רואה שמי שנעשה בשבילו זה כמו מי שעשה, ולכן לענייננו, כן? לענייננו יהיה אסור, למשל, אם מחלבה עובדת בשבת שלא כדין, אז הם חולבים בשביל כל הציבור, אז יהיה אסור לאחרים כמו מי שעשה. מי שעשה הוא במזיד ואסור לו עולמית, אז כל החלב של אותה מחלבה אסור עולמית. זה מה שהיה צריך לצאת לפי המגן אברהם הזה. אלא שהמגן אברהם ממשיך. אומר, אבל אין בבית יוסף שם. מה כתוב שם בבית יוסף?
בית יוסף בסימן צדיק ט' כתוב שלמה אסרו לאחרים, כי אם אתה מתיר לאחרים יבואו לקרוא לגוי ויגיד לו אנא בבקשה ממך, כן? תבטל את האיסור הזה. ונמצא שאנחנו אפשר לשחק פה חופשי ולבטל את כל האיסורים על ידי גוי. לכן אמרו חכמים, לא רק מי שעשה אלא גם מי שעשו בשבילו, גם זה הוא קונץ. אבל זה שייך באיסורים, זה לא שייך אצלנו. כי אצלנו, מה תגיד? תגיד, בוא נעשה על ידי גוי. יגיד לגוי, יפה מאוד. מה הדין שמי שאמר לגוי לעשות מלאכה והגוי עשה מלאכה בשביל הישראל? אסור עד למוצאי שבת, בכדי שיעשו, כלומר אפילו יותר חמור מהדין שפה. ולכן לא שייך ללמוד זה מזה. לא שייך ללמוד זה מזה. ובאמת, אם תסתכלו במשנה ברורה, סעיף קטן ה, הוא הבליע במתק לשונו. כשהוא כותב את הדין, הוא כותב ככה, הדבר הזה, שהוא מותר לו, שהוא מותר לו בשוגל, הוא כותב גם למי שנעשה בשבילו. כן? כלומר, המשנה ברורה פה נוקט כמסקנת המגן אברהם, שהדבר הזה הוא מותר. ואם כן, נפקא מינה לדינה, חשובה מאוד, יש מפעלים שלא עלינו, רחמנא ליצלן, צריכים להתפלל עליהם שיחזרו בתשובה, אבל המצב הוא שהיום הם עובדים בשבת. עכשיו, האם הסחורה שלהם אסורה למוצאי שבת? עולמית? אז התשובה היא שמצד עיקר הדין היא לא אסורה עולמית. עכשיו, שוב, יש מקום לדון מבחינה ציבורית. האם אנחנו רוצים... אבל הרב זה שונה, כי שם באמת ברגע שמומתים בכלל שעשו לנו רווח פה. בחנבה זה שמומתים בכלל שעשו יש לו את הרווח של כל החלב של כל השבת. שאם לא זה היה הולך לאיבוד. לא הבנתי. זאת אומרת, ברגע שאני אומר ש... אני אומר שצריך להמתין בכדי שעשו. מה הכוונה? שאין לי רווח בחליבה בשבת. אין לי רווח במעשה שעשיתי בשבת, כי גם ככה אני צריך לחכות למוצאי שבת בכדי שעשו. כן. נכון? לכן זה יהיה בסדר, כי אין סיבה שאני אקרא לגוי. אבל יש אפשרות לחלוב בהיתר, זה לא הבעיה. זה לא הדיון. אני יודע מעכשיו מצד זה שנעשה את העבירה. אם יש לי רווח בדבר הזה, אז מה זה משנה אם אני ממתין בכדי שעשו, יש לי רווח. מפעל שפועל יש לו רווח, זה לא הדיון. השאלה אם גזרו או לא גזרו. אני לא דן עכשיו אם יש רווח או אין רווח. לכן אני גם לא דן בשאלה האם צריכים לעשות מחאה ציבורית והם צריכים לעשות חרם כלכלי כדי לגרום שישמרו שבת או לא. זה דיון אחר, זה דיונים אחרים. אני דן מצד האם חכמים גזרו על זה או לא. אז ללמוד משם לשם אי אפשר. זה שתי סוגיות שונות. אחר כך יכול להיות שאנחנו נעודד את הציבור וכן ראוי לעשות, לצרוך חלב מהדרין שאין בו חשש חילול שבת, וזאת כדי לגרום לכל המושבים והקיבוצים לשמור שבת. זה כבר שאלה, מה שנקרא, שאלה של הנהגה ציבורית. אבל אם אנחנו שואלים האם חלב שנחלב בשבת, האם הוא אסור או מותר, אז אי אפשר לאסור אותו מצד הדין. עלה לכומן המשנה מלולה, איך הוא מכניס את זה? סעיף קטן. איך לא? אמרתם את זה... הלשון שלו. העתקתי את הלשון ככה... מה עם המילים? כן, נקרא לך את הלשון, את המילים, ככה, אפילו למי שנתבשל בשבילו. לא, מה המילים לפני? תסתכל, משנה ברורה, יש לך משנה ברורה. אין לי, אתה משנה ברורה. אז איך, נקרא לך. סעיף קטן. רב, יש כתב סופר ש... כתב סופר עושה לזה. עושה, כן. אני יודע. יש כתב סופר שעושה, לא דנתי עכשיו, יש מחלוקת בדברים האלה, זה נכון. אבל אני אומר, הסכמת הפוסקים. לא, לא, לא. רוב הפוסקים הסכימו. אבל במשל הלילה לי גם פוסק אחר. מה? מה, כתב סופר? כן, טוב. כן, כדאי להגיד סופר כזה, בטל, שאם מפעל עושה כל פעם בשבת, עושה... יש כתב החיים, נכון. זה נכון, יש עוד מחלוקות בדברים האלה, הבאתי את שני הדברים, אבל אתם... נכון, יש כאילו, המחלוקת לא מסתיימת כאן. מצאתי את המקור שלנו. ראית? בסדר? ראיתי מאיפה הוא לא תקח את זה. זהו. זה אותו הלשון בדיוק. גם בשכן אורך הרב הוא כותב ככה? כן. זה בדיוק אותו הלשון. או, בסדר גמור. עכשיו אני מרגיש את זה. עכשיו אתה... טוב. זה גאווה. גאווה תחילה שלך. טוב, נו. עד כאן. בסדר? יש מחלוקות בדברים האלה. לכן גם, כמו שאמרתי, יש גם שאלה של הנהגה ציבורית תכנינות בדברים האלה. אבל צריך להבין, שאם אתה הולך ככה עד הסוף, כלומר, אם אתה נוקט כמו כתב סופר עד הסוף, אז מפעל שאתה יודע שהוא לא שומר שבת, אז אסור לך ליהנות מכל ה...
מכל ה... מכל... מתוצרת שלו, כן? שזה... בוא נגיד, זה לא קל, כן? זה לא קל. אבל... טוב. אז זה דין ראשון שרציתי להזכיר. דין שני שרציתי להזכיר, דין הנאה מדמי המלאכה. עכשיו, יש לנו גמרא בבבא קמא. הגמרא דנה שמה לגבי מי ששחט, ודנה מחלוקת במאיר ורבי יהודה, סליחה, ורבי יוחנן הסנדלר, ואומרת לנו שגם לרבי יוחנן הסנדלר, אף על פי שמעשה שבת אסור, אבל מה שהוא אסור זה אסור באכילה. אבל הנאה של הדמים, כן, זה מותר. כלומר, שמה לגבי, נגיד, מי ששחט באיסור, אז השחיטה היא כשרה. זה לא שהבהמה היא נבלה. אני יכול למכור אותה לאחרים. אסור לי אני ליהנות מזה. אבל למכור אותה לאחרים, אפשר. וכן פוסק המשנה ברורה בסעיף קטן ד' הקף החיים רוצה לומר שמה שאנחנו מתירים זה דווקא כשאין לך את הרווח, אין לך רווח כספי מהאיסור. אבל אם יש רווח כספי מהאיסור, אז הרווח הזה אסור ליהנות ממנו. כן, למשל, הייתה לי פרה, שחט, נגיד, היא עולה 5,000 שקל, אחרי ששחיטה עולה 6,000 שקל, נגיד, צורך העניין, כן? אז מותר לקבל 5,000, אסור לקבל 6,000, זה הקף החיים. אבל הציצן איזה חולה? מה היסוד לזה אבל? מה? הוא אומר, סביב. הוא אומר, נכון, הוא אומר, מותר, כאילו, הוא מבין שבעצם אתה לא מפסיד את הקרן שלך, ואתה לא יכול ליהנות מהעבירה. סוף סוף אתה נהנה מהעבירה, אז אסור ליהנות מהעבירה. חכמים לא כנסו אותך להפסיד את ממונך. כנסו אותך לא ליהנות מהעבירה. אז אל תהנה מהעבירה, לא ממנה ולא מהדמים שלה. אבל הציצן יזר אומר, לא נכון, אלא חכמים לא גזרו וזהו. פשט הגמרא שלא גזרו, לא נכנסו לשאלה האם יש פה רווח ממוני או אין רווח ממוני. אמרו שלא גזרו הזה, וזהו. עוד דין קטן פה, דין כלים. כלים שבישלו בהם באיסור, אז היה אסור לבשל באיסור, הרשב"א כותב מחדש שגם הכלים נאסרים, כלומר נגיד הבשר הזה שהתבשל הוא בשר שהיה אסור לבשל אותו, ולכן לא רק שאסור לבשל אותו, הוא נהפך להיות כמו איסור דה רבנן שעושה את בליעתו, ולכן הוא עושה את הכלי, פרי מגדים אומר טוב, אז נעשה הגעלה, זה מועיל. זה דין מחודש, כי לכאורה היה אפשר לומר שרק איסור על הגברה, כן? שזה לא שהבשר הופך להיות איסור דה רבנן. זה הרשב"א. לא חוקים על הארץ. שמעתי משהו אחר. זה יעשו גם לאחרים, אחרי שבת, נגיד, אחרי שבת, הגדרה הזאת. הגדרת הבעלים תהיה אסור. גם לאחרים, אחרי שבת? בטח. כן, ברגע שאתה, אם אני מגדיר את זה כבליעת איסור, זה בליעת איסור. מה זה, אבל זה בליעת איסור שמותר לאחרים בצאת שבת. זה רק בשוגג. מה? למה, אם זה במזיד, ואחרי שבת, לכולם זה אסור, הקדרה הזאת. ברגע שהקדרה היא אסורה, היא אסורה, צריך להכשיר אותה. אבל לכאורה מה אסור? הבליעה שלה, מה שזה. אבל את הבליעה שלה, לאחרים מותר לאכול מוצאי שבת. אז אחרי שבת מוצאי שבת, מה יפלט? לא בשר טרפה שאסור לי. יפלט לו יותר, לא יפלט לו יותר. זה לא הפשט. למה לא? זה לא הפשט. הרי כמו שזה בדיוק השאלה שאני שואל, שלכאורה, מה שייך פה, הרי זה איסור על האדם, זה לא איסור על החפץ, עובדה שמותר לאחרים. אבל הדבר הזה, לא, זה הגיוני, שאתה תכין אסור עולמית. עכשיו, כשאתה בא לאכול משהו, אז הטעם שאתה תכין שאסור עולמית, נכנס לך באוכל. אבל הוא אסור עולמית למי? לבעלים. אז מה זה שייך לאסור את הכלי? עכשיו הבעלים שמלבשים בכלי, זה יעשו בשבילו. אז אתה אומר רק בשבילו, טוב, יכול להיות, בסדר. כי אם לא, יצא לנו חומרה שאי אפשר לאכול אצל כל מי שפעם חילל שבת. כל הכלים שלו בלויים באיסורים. לא, ברור שאסור לו להכלים, לא לאחרים. ברור שהכלי אסור לו ולא לאחרים. מה? ברור, הכלי אסור לו. זה אסור לו ולא אחרים. יפה. עוד הערה קטנה. זה לא כל כך ברור הדבר הזה. הוראה, כאילו, הערה לפני האחרונה. מה בדיני ביטול פה? דיני ביטול. דהיינו, הבן אדם בישל באיסור, והבשר שהוא בישל התערבב לו עם עוד בשר.
אז המארגן אברהם אומר, תראה, באופן עקרוני, לא, אם הוא עשה את זה במזיד, הוא בישל במזיד, אז לא זה אסור עולמית. אז אם לא זה אסור עולמית, היה שייך לדון פה בדיני ביטול. מחדש המארגן אברהם, סוף סוף, היות ולאחרים זה מותר, אז זה שדון בזה כדין דבר שיש לו... אני לא רואה במה, זה לא ככה. מתירים. מה? אני לא עושה את גמרא ביבמה שזה לא ככה, גמרא ימידה, בבא מינה אמרה שלגבי תרומה, שמכיוון שיש כהן שיכול לאכול את זה, אז אמרה שזה דבר שמתירים, היא דחתה את זה למחנה. טוב, הנה אחי, גם המגן אברהם לא חד וחלק בדבר הזה, ויש פה סתירות בשולחן ערוך, בשולחן ערוך, אני יודע שזה לא ככה, אבל המגן אברהם פה נוקט ככה לדינה. אני כתבתי קצת פה לבלבל בדבר, אבל רק תזכרו שיש מגן אברהם כזה וחשוב להכיר אותו. ונושא האחרון שאני רוצה להזכיר אותו, והוא נושא חשוב, זה דברי מגן אברהם. מגן אברהם ציטט תשובות הרד"ח, כן? רבי דוד כהן, אחד דורו של מרן, והרד"ח כותב שמגן אברהם מביא בשם הרד"ח, שמי שעשה על פי הוראת חכם, נחשב כשוגג. כן. אז אני, בדרכם הנאמן, פתחתי בתשובת הרד"ח בפנים, וראיתי שזה לא בדיוק מה שכתוב בתשובת הרד"ח. הרד"ח דן שמי שעשה על פי הוראת חכם, הוא לא נחשב שוגג, אלא הוא נחשב אנוס. ולכאורה, אם אנחנו אומרים שהוא נחשב אנוס, אז לא שייך לקנוס אותו. כי שייך לקנוס שוגג הדור מזיד. אבל לא שייך לקנוס אנוס. עכשיו, אצלי פה, זה דברים שכתבתי לפני כמה שנים, כתוב וכן תמו דבריו מספר אחרונים, אבל לא היה לי זמן לחפש מי אמר את זה. אם כתבתי, כנראה שראיתי אחרונים שכתבו את זה, אבל לא עכשיו לא היה לי פנאי לחפש את זה, אז ככה יש לכם שיעורי בית. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. Okay.